שדה מגנטי. מה זה שדה מגנטי? נתחיל מזה מה זה מגנט, קצת היסטוריה. יש כמה סיפורים או כמה הסברים למה זה נקרא מגנט. אחד מההסברים מופיע כאן, מה כתבתי פה אני לא זוכר, רואה צאן. אז מישהו שהוא פשוט הסתובב שם בהרים ושם לב שבחלק מהמקומות הסנדלים שלו עם מסמרים מברזל נדבקים לאדמה. והשם של הרועה צאן הזה היה מגנוס ועל שם שלו זה מגנט. הסיפור השני או מקור, מאיפה אני יודע? לא, זה באזור של הטורקיה פחות או יותר. יכול להיות ש... בסדר, זה אחת. הגרסה השנייה שהאזור הזה, שימו לב שהברזל נדבק לסלעים באזור שהוא נקרא מגנזיה, זה באזור של הטורקיה של היום פחות או יותר, ועל שם האזור הזה המגנט קיבל שם מגנט. התחילו לחקור את המגנט בערך מ-113, אבל מה זה התחילו לחקור אותו? לחקור אותו ברמה כמו שאתם יכולים לחקור עכשיו. כאילו לקחו את הסלעים המגנטיים שהם מתמגנטים, שהברזל מתמגנט אליהם, וניסו לשחק, ניסו לשבור אותם, להקות, לחמם וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ושימו לב שתמיד לכל מגנט, לא משנה מה הצורה שלו, יש תמיד שני כתבים. קוטב צפוני N וקוטב דרומי, רגע אני יכול לעבוד עם את, קוטב צפוני N וקוטב דרומי S. תמיד. מה? למה לא רואים כלום? לא עשיתי שר? עכשיו כן רואים? איזה יופי. טוב. אז צפון ודרום. אם לוקחים מגנט ושוברים אותו לשני מגנטים קטנים, עדיין יישארו לשני כתבים. לא משנה באיזה מידה אני שובר את המגנט, תמיד בכל מגנט הכי קטן, אפילו בכדורים האלה שלפעמים... קונים בעלי אקספרס ומשחקים איתם, תמיד יש שני כתבים, קוטב צפוני וקוטב דרומי. קוטב צפוני וקוטב דרומי זה כמו פלוס ומינוס בחשמל, אותו רעיון. אם אני מנסה לקרב שני מגנטים שעם קוטב צפוני ודרומי, הם נדבקים זה לזה, נמשכים זה לזה. אם זה צפון וצפון או דרום לדרום, אז הם דוחים אחד את השני. בסדר? בסדר. טוב. כן. צפון כמו פלוס פלוס ומינוס מינוס דוחים זה את זה, ופלוס ומינוס מושך, כן, גם כאן אותו דבר, צפון וצפון דוחים, דרום ודרום דוחים, צפון ודרום נמשכים זה לזה, בסדר? ממשיך. טוב, כן, יש לי בסוף, יש כאן סרטון, אתה שמעת על רובי גאוס? אז יפה, אפשר, תכף. ככה, היסטוריה על דני ארסטד, הוא גילה בזמן ההרצאה במקרה, זה עוד סיפור, ב-1800, כל החקר הזה מ-113, זה היה משהו מאוד מאוד פשוט, ואז ב-1820 הנס כריסטיאן ארסטד, הוא היה פיזיקאי מרצה, ובזמן ההרצאה הוא גילה במקרה שהזרם משפיע על המצפן. כלומר, היה לו איזשהו מתקן שזרם, שהוא הזרים דרכו זרם, ובמקרה ליד היה מצפן. והוא שם לב שברגע שבמעגל זורם זרם חשמלי, אז המחט של מצפן היא סוטה מהמקום הרגיל שלה. יפה. למה שיהיה לו מצפן? לא יודע, לכן זה במקרה. אני מזכיר לכם, אתם זוכרים את התופעות שאני דיברתי על תופעות הנלוות לזרם חשמלי, אחת מהתופעות הייתה תופעה מגנטית. אז הזרם חשמלי הוא יוצר מסביבו שדה מגנטי, וזה משפיע במקרה הזה על מצפן. שלב הבא, גילוי הבא, ב-1826, אמפר, זה אותו אמפר שאתם מכירים מעוצמת זרם חשמלי, צרפתי, הוא פיתח חוק שהוא נקרא חוק אמפר, שהוא בעצם קובע את הכוח שפועל בין שני טיילים שזורם בהם זרם. השנה זה ירד לכם במיקוד, אני אראה את זה ברמת הדגמה, אבל לא נעבוד על זה ממש לעומק. קיימים בעיקרון מגנטים קבועים, יש מגנטים קבועים
טבעיים, שזה פשוט סלע עם התכונות מגנטיות, ומלאכותיים. מגנטים מלאכותיים הם קיימים בדרך כלל בשתי צורות. אחד זה מגנט מוט הזה, והשני זה מגנט פרסה. זה נקרא מגנט פרסה, כי הצורה שלו כמו צורת פרסה. לגבי צבעים, לגבי צבעים יש כאן בלבול שלם. אני תמיד כל החיים שלי, איך שלימדו אותי בבית ספר, חשבתי שצפון הוא קר, הוא צבע כחול, לכן הנורת הוא תמיד בצבע כחול, והדרום הוא חם, כמו במתחום למשל. מה הסתבר? שזה לא ככה. לכן שמתי כאן שתי תמונות שבאחד מהם צפון הוא כחול, ובשני צפון הוא אדום. כלומר, לא להסתמך על הצבע. בדרך כלל מסתמנים כתבים בצבעים שונים, כחול ואדום, אבל הצבע הוא לא אומר שום דבר על הקוטב. רק שזה אומר שזה כתבים שונים, אחד צפוני ואחד דרומי. מה מיוחד במגנט פרסה? במגנט פרסה בין הקצוות כאן של המגנט פרסה, באזור הקטן הזה נוצר שדה מגנטי אחיד. תזכירו לי מה אתם זוכרים על שדה אחיד מאלקטרוסטטיקה? קווים מקבילים, ישרים ומקבילים, יפה מאוד. טוב, אז זה המגנטים. זו הדוגמה, רגע, זה אמור לעבוד, כן. סאונד אתם לא צריכים, לא עשיתי. אז יש כאן מגנט, תכף תראו. יש כאן מגנט קבוע ואיזשהו טבעת כזאת שמסביב לטבעת מלופף טייל. סוגרים מעגל, מתחיל לזרום כאן זרם, ואפשר לראות שהמעגל הזה שזורם בו זרם, הוא יוצר איזושהי אינטראקציה עם מגנט קבוע. זה מגנט קבוע. אין זרם, אין אינטראקציה. הנה, כרגע אין אינטראקציה. הוא מפסיק להתנדנד. הנה, עכשיו במנוחה, מזרים עם זרם, פועל כוח. אז זה החלק הזה, זה בעצם פחות או יותר כמו ניסוי של אמפר. הלאה. זה צריך להיות. איפה משתמשים היום במגנטים? אני מקווה שאתם מכירים את זה. שימוש במגנטים, אחד בכל ה... בהרבה מאוד סרטים של מאפיה, פשוט זה מופיע לסאונד, אז אני השתקתי, שיש כל מיני מפגשים סודיים באיזשהו מקום של גרוטאות של מכוניות, ואז בא איזשהו אגורן עם מגנט כזה, תופס ומוריד את זה על אחרים. אז איך זה עובד? בגלל שהמכוניות, כל דבר שהוא ברזל, הברזל זה חומר שהוא מתמגנט. לא כל מתכת, ברזל, קובלט וניקל והסקסוגות שלהם. מבחינתנו ברזל. אם אתם תיקחו למשל אלומיניום, הוא לא מתמגנט. אם תיקחו נחושת, היא לא מתמגנטת. אבל ברזל, קובלט וניקל כן מתמגנטים. לכן אם אתם תשחקו עם מטבעות, חלק מהמטבעות כן מתמגנטים וחלק לא. זה תלוי ממה הם עשויים. אז מכוניות עשויות מברזל וכל מיני דברים שעשויים מברזל, הדבר הזה מחובר למנוף, לאגורן, ויש כאן כבל חשמל שהוא מזרים כאן זרם וזה הופך למגנט. ככל שהזרם חזק יותר, המגנט עצמו הוא הרבה יותר חזק, ואז אפשר להרים דברים בלי שמישהו ירד, יתפוס אותם או משהו אחר. תסתכלו, בא איזשהו מיכל עם ברזל, הנה. זה תלוי בגודל ובעוצמת זרם, הרבה. כן, ככל שהזרם גדול יותר, כך גם המגנט חזק יותר. מישהו, לא. נכון, בדיוק. ברגע שהוא פותח את המעגל, המגנט מפסיק לפעול, והדבר הזה נופל. מישהו אמר לי, אני לא יודע אם מישהו יוכל לבדוק, אני אשמח, שבנמלים, למשל בנמל חיפה, המחולות הענקיות האלה, הקונטיינרים, שמעבירים אותם היום גם עם המגנט. אני לא יודע עד כמה זה נכון, אבל מישהו אמר לי. זה יתרון, כי אם למשל כדי להעביר קונטיינר כזה, צריך להיות בן אדם שיורד למטה, הוא תופס את זה בפינות, ולמגנט אתה לא צריך. חיסכון די גדול. טוב, כן. כי בזרם, כדי ליצור זרם גבוה, אתה חייב חוט עבה, טייל עבה, כי אחרת הוא יסרב. זה אספקט שאנחנו לא למדנו, אתה רואה את החסרונות של החלק. טוב, וזה הדבר שאני חושב שאתם תאהבו. עוד שימושים במגנט,
זה מה שנקרא רובי גאוס. רובי גאוס, טוב, אני אפיל מההתחלה ואסביר בדרך, משהו מאוד נחמד. יש כאן גם מכניקה וגם מגנטיות. אלה המגנטים החזקים, ממש ממש חזקים. זה משהו שבאמת אפשר לעשות בבית, דניאל. אופס, לא להשתמש בשמות. זה לא בעיה, עלי אקספרס הם גם לא יקרים. עכשיו משהו, לפני שאני מפעיל את זה. כן, אני יודע שיצרתי ברגע הכי מעניין. אתם זוכרים את הארסל ניוטון, הכדורים שאחד פוגע, ואז דרך שלושה, השני הוא מגיע לאותו מרחק. אז כאן זה אותו רעיון, אבל פלוס מגנטים. תסתכלו איזה יופי. עכשיו זה יהיה בסלואו מושן. בעצם, כן, זה ממש מהר. בעצם מה שקורה, מגנטים חזקים משחררים מגנט, כדור ראשון, הוא נמשך למגנט הזה, והכוח, ככל שזה יותר קרוב למגנט, הכוח גדול יותר, התאוצה גדולה יותר, והוא צובר יותר אנרגיה. נותן מכה. כאן אנחנו מקבלים התנגשות אלסטית לחלוטין, כי הכדורים האלה הם כמעט לא מתכווצים, הם קשיחים. ואז האנרגיה הזאת עוברת לכדור השני. הוא כבר מתחיל ממהירות מסוימת, והשני, המגנט הזה, מושך אותו. ועוד פעם, מהירות שלו גדלה, אנרגיה קטנה, פוגע, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ככל שאני אעשה יותר יחידות כאלה, בסוף תהיה מהירות גדולה יותר. כן. כן. התשובה כן. אתה יכול לעשות את זה ארוך ולהגיע ממש למהירות גדולות. הנה, תסתכלו. לא יודע, אני לא חושב שיש כאן מגבלה, זה גודל וכמות מגנטים, אפשר להגיע למהירות גדולה, כמה בדיוק אני לא יודע, נכון, אבל עדיין. טוב, אז מי שרוצה לעשות, יש אנשים ממש, יש מלא סרטונים ביוטיוב שמראים איך לעשות את זה, כאילו אנשים עושים רובה, ממש רובה כזה שכמו כמו במשחקים שמחזיקים ויורים ממנו, אבל קחו בחשבון, זה נשק קטלני, ממש קטלני. כי אם זה פוגע במישהו, זה יכול להרוג. טוב. כן, זה נחמד. אז זה ככה לתיאבון, למה כן כדאי ללמוד מגנטיות. ואנחנו מגיעים לאותו סיפור שעשינו אותו באלקטרוסטטיקה, זה קווי שדה מגנטי. תזכירו לי, מה זה קווי שדה חשמלי? מי זוכר מה זה קווי שדה חשמלי? מה אנחנו יודעים על קווי שדה חשמלי? משהו קרוב, אבל לא בדיוק. שקול, השדה השקול, אוקיי? יש שם מילה אחת מאוד כזאת בולטת, הגדרה. קו שדה חשמלי זה קו דמיוני ש... יפה, משיק, משיק. בדיוק אותו דבר, קווי שדה מגנטי זה קו דמיוני, קו שדה מגנטי זה קו דמיוני שמשיק לו בכל נקודה בכיוון השדה, בכיוון של הוקטור, השדה החשמלי השקול בנקודה הזאת. איך אני יכול לדעת מהו כיוון השדה החשמלי? כיוון שדה חשמלי, הדרך הכי פשוטה לראות את זה, זה לשים מצפן. המצפן זה מגנט קטן שהוא תמיד מסתדר לפי כיוון השדה. אז אם למשל יש לי, זה קו שדה חשמלי, ככה מתחתיו, אתם רואים על מה אני מצביע? כן. אז אם אני אשים פה כמה מצפנים, אז המצפנים יסתדרו בצורה כזאת. כל הזמן מצפן יצביע במשיק לשדה הזה. יש גם דרך אחרת לראות את זה בצורה יותר נחמדה. מישהו זוכר איך עשינו את זה בשדה חשמלי? בהתחלה הדגמתי לכם גם בסרטון, אני חושב, שאיך אפשר לעשות שדה חשמלי. לקחנו סולת בתוך שמן,
שדה חשמלי, הפרש פוטנציאלים, וזה אז הסתדר לפי קווי שדה. זוכרים את זה? לא. אוקיי. אז כאן אפשר לעשות את זה הכי פשוט עם נסורת ברזל. לוקחים חתיכות קטנות של ברזל, מתחת לאלה מגנט, ומקבלים דבר כזה. מזכיר לכם משהו? בשדה חשמלי, שזה מתחיל מפלוס, מתחיל מפלוס, נגמר במינוס. אבל, כן, ככה זה קווי שדה. זה די דומה לקווי שדה חשמליים, אבל יש הבדל אחד מאוד מאוד משמעותי. אם אני, בכל מגנט בעצמו, יש לו תמיד שני כתבים. אם יש שני כתבים, ואם הכתבים מחוץ למגנט, עם קווי שדה, הם יוצאים מהקוטב הצפוני ונכנסים לקוטב הדרומי, אז הם לא נגמרים, הם נמשכים בתוך המגנט. קווי שדה מגנטי, לעומת קווי שדה חשמלי, הם תמיד סגורים. קווי שדה חשמלי מתחילים בפלוס או אינסוף ומסתיימים במינוס ואינסוף, ואלה של מגנטי אין להם התחלה ואין להם סוף, הם תמיד סגורים. איזה בא לידי ביטוי? רגע, טוב, אני אראה את זה ואחר כך נגיע. הנה, זה עם נסורת ברזל, מה שאמרתי. שמים איזושהי קופסה עם נסורת ברזל בפנים, מגנט, ואז הפיסות ברזל מסתדרים בצורה כזאת שהם בעצם ממחישים את קווי השדה. שוב, קווי שדה זה קווים דמיונים שהם רק ממחישים את המצב. חוץ מזה כלום. הנה, אפשר לראות, כמו שאמרתי, מצפן. יש לנו דבר כזה בבית ספר, ובתקווה שאנחנו נחזור, אז אני אוכל להראות את זה. הנה. כרגע אתם רואים שכל מצפן מצביע לאן שבא לו. אין איזשהו סדר. ואז לוקחים את המגנט ושמים בפנים. אתם מקבלים תמונה תלת מימדית של קווי שדה. המצפן, כל המצפנים, כל המחתי מצפן, מסתדרים ככה שהם מצביעים על המשיק לשדה מגנטי בנקודה הזאת. בסדר? ככה זה נראה כמו בסרטוט. ואחרון חביב, זהו. זה מה שאני רוצה שאתם גם תעתיקו בסוף. לכל מגנט יש שני כתבים, צפון ודרום. קווי שדה מגנטי תמיד סגורים. מה זה תמיד סגורים? אם אני אעשה מגנט כזה שקוף, כמובן זה לא קיים, אבל להמחשה. הנה, זה הצפון. בתוך, מחוץ למגנט, קווי שדה מגנטי יוצאים מהצפון, הלאה, נכנסים לדרום, אבל בתוך המגנט עצמו יש קווי שדה מדרום לצפון. הם תמיד סגורים, זה מין טבעות כאלה. תמיד קווי שדה נראים בצורה כזאת, הם סגורים. קווי שדה מגנטי מחוץ למגנט יוצאים מקוטב הצפוני ונכנסים לקוטב הדרומי, בתוך המגנט הפוך. ובדיוק כמו שאנחנו למדנו בשדה חשמלי, שצפיפות קווי שדה, המשמעות של צפיפות קווי שדה זה... תקרא לפחות. יפה. אני בכוונה רוצה ללכוד את אלה שהלכו לטייל. נכון, תשמע, אני... כל הזמן אני אוהב את הצעצועים כאלה. גם בבוחן שלכם שיניתי משהו, אוקיי. אני כל הזמן מנסה, אוקיי, חמישה רוצים לחזור עוד פעם, אז אני אחזור עוד פעם. מישהו מתוך החמישייה, בעצם כל מה שאני הסברתי, זה מופיע כאן. להסביר שוב את הדף סיכום או שמשהו שהיה קודם. כן. מסיבה הזאת, שקופית הבאה. עוד מעט, כן. כן, על מה בדיוק? על מה? אני יכול לחזור, תגידו על מה בדיוק.
למה, בכלל המגנט. בינתיים אני לא מסביר למה זה מתקשר, זה מתקשר לזרם. אם הקורס שלנו נקרא חשמל ומגנטיות, בעולם הפיזיקה בכלל לא מבדילים בין חשמל ומגנטיות, אלא זה נקרא אלקטרומגנטיות. חשמל ומגנטיות זה שני צדדים של אותו מטבע. בעצם החשמל, עכשיו אנחנו לומדים איך חשמל יוצר מגנטיות, והנושא הבא שלנו, נושא אחרון בחשמל, זה נקרא השראה אלקטרומגנטית, איך מגנטיות יוצרת חשמל. שני הדברים האלה זה כל, לא כמעט, רוב הדברים הטכנולוגיים שאנחנו משתמשים בהם, הם מבוססים על הקשר בין חשמל ומגנטיות. דוגמה הכי פשוטה, הגנרטור הזה שמייצר את החשמל, כן, זה מבוסס על רעיון של השראה אלקטרומגנטית, שזה נושא הבא שלנו. כלומר, עכשיו אנחנו עוברים מחשמל למגנטיות, ואחר כך נסגור מעגל בחזרה ממגנטיות לחשמל. אז זה בתמונה הכללית. יש, אם שמעת או מישהו רוצה יכול לחפש, זה לא בתוכנית לימודים, אבל תלמדו את זה באוניברסיטה, יש ארבע משוואות מקסוול. ארבע משוואות מקסוול, שזה משוואות מתמטיות עם... טוב, אני גם לא יודע איך זה נקרא המושגים האלה בעברית, אז ארבע משוואות שמתארות את כל האלקטרומגנטיות, ממש ככה, משהו מאוד נחמד, כי המתמטיקה שלכם לא מספיקה, ואני במיוחד לא רוצה לחזור גם למתמטיקה הזאת. תחפש משוואות מקסוול, אם אתה תבין שם משהו, אני מאוד אשמח. טוב, זהו, אז על מה עוד? בסדר, עניתי, עוד שאלות? לפני שאני מתקדם? אין, יפה, כן. נכון, בדיוק, בדיוק. ואתה יודע מה זה משולש הזה? אוקיי. אני יודע, זה נקרא ברוסית, זה נקרא דיוורגנציה. דיו. אהה, בדיוק. אז שתגיע ל... זה רואו, צפיפות אני חושב. טוב, זהו, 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 לא רוצה. זה כאילו מבחינת הכוחות שפועלים ביניהם, שפלוס ופלוס דוחים ומינוס ומינוס דוחים ופלוס ומינוס נמשכים, אבל זה לא אותו דבר. זה אותו רעיון מבחינת כוחות, רק מבחינת כוחות. כן, רק שהמתנים האלה הם קיימים תמיד ביחד. אם למשל בחשמל את יכולה לקחת מטען חיובי בנפרד ומטען שלילי, או שני פלוסים ואחד מינוס, כאן אין אפשרות כזאת. תמיד יש לך צפון ודרום ביחד, זהו, את לא יכולה להפריד ביניהם. לא משנה עד כמה שאת חותכת את המגנט, תמיד יהיו שני כתבים. בסדר? טוב, אני ממשיך. וזו תשובה איך זה נוצר. אז איך זה נוצר בצורה כזאת? לכל, אנחנו בעצם, טוב, תקבלו את זה ככה. האלקטרון, אם אני אסתכל על אטום, האלקטרון מקיף את האטום במסלול שאפשר להגיד שבקירוב גס זה מסלול מעגלי. אז כאשר אלקטרון נע במסלול מעגלי, אלקטרון זה מטען שלילי. אם למשל מטען שלילי נע לכיוון הזה, זה כאילו שמטען חיובי נע בכיוון הפוך. זוכרים את זה בזרם? כיוון של זרם לפה וכיוון האלקטרונים בכיוון הפוך. אז יש כאן כלל שהוא נקרא כלל בורק, שאנחנו נלמד אותו, אני מקווה שהיום, שלפיו אני יכול למצוא כיוון של שדה מגנטי. נניח שלאיזשהו אטום דמיוני יש שלושה אלקטרונים. כל אלקטרון מסתובב במישור אחר. אם למשל זה אטום, אחד במישור הזה, ואחד במישור הזה, ואחד במישור הזה. אז יש להם מישורים שונים, וכל אחד מהם יוצר שדה מגנטי בכיוון שונה, אקראי לגמרי. זה המצב רגיל, שזה לא מגנט. סתם חתיכת ברזל. הלאה. האטומים האלה עם כיוונים שונים, אם אני מקרב לברזל הזה, שהוא הכיוונים הקראים לגמרי, אני מקרב מגנט, אז נוצרים אזורים, דומיינים, כאלה שבהם קבוצה של האטומים, שיש להם אלקטרונים שהם יוצרים שדה באותו כיוון. זה מושפע משדה חיצוני. אחר כך, אם אנחנו נפעיל, נקרב מגנט חזק יותר, או שהוא יימשך יותר זמן,
אז האזורים האלה יגדלו, ואחרי זמן מה, לכל חומר, זה תלוי בחומר עצמו, בתכונות מגנטיות, אנחנו נקבל מגנט. דוגמה הכי פשוטה. כן, אני אסביר, זה לא קל. אין בעיה, זה לא כזה חשוב, אבל אני רוצה שתבינו. בואו נעשה דוגמה כזאת. תחילת השיעור בכיתה, בבית ספר, בפועל, לא בזום ולא במשהו אחר, ואני נכנס לכיתה ויש קבוצה, כל אחד עושה משהו משלו, אף אחד לא שם לב עליי. אני מתחיל, ואז יש כמה, שני אנשים פה מסתכלים, מה זה הדבר הזה שהגיע, ועוד שני דברים אומרים, איי, וכן הלאה וכן הלאה, עוד שני דברים, שני תלמידים הכוונה, שני אנשים. זה נוצר מצב כזה, שיש קבוצות שבכלל לא מתייחסות אליי, יש קבוצות שכן מתייחסות אליי, ויש קבוצות שבדרך משהו כזה. אני מתחיל להתעצבן, ובמקום, ואז הקבוצות האלה שמסתכלים עליי, הקבוצה הזאת היא גדלה. יותר אנשים מבינים שהנה היה צלצול, כבר הגיע הזמן, ואז אחרי כמה דקות, או שאני ממש התעצבנתי, או שאתם החלטתם מסיבה כלשהי להתחיל להקשיב, אנחנו הופכים לדבר כזה. אני יודע שאני חי בס, שכל הזמן אנחנו נמצאים במצב כזה, ממש לא, זה משתנה מפה לפה וכן הלאה וכן הלאה, אבל זה המגנט. דוגמה כזאת, הקווים זה הקווי, זה כיוון של שדה מגנטי, של כל אחד מאלקטרונים. ברגע שכל האלקטרונים באטום מסתדרים באותו מישור, שהשדה שלהם באותו כיוון, אז הגוף הופך למגנט. איפה זה שימושי בבית? אני תמיד משתמש בזה וכמעט בטוח שחלק מכם גם. איזה נקרא ביטים, הראש של מברגה מתחלפת, מאוד מאוד מומלץ לשים אותה, לשמור אותה על מגנט. למה? אם היא נמצאת הרבה זמן על מגנט, אז היא מתמגנטת, היא בעצמה הופכת למגנט, ואז שאתם רוצים להבריג משהו, פשוט שמים בורג והוא מתמגנט לראש. בדיוק, נכון. יש גם... עם הזמן, כן, זה תלוי, זה לא עניין ישן או חדש, זה תלוי בחומר שממנו עשוי ראש, אבל כן, לכן כל הזמן, אם יש לך אפשרות לשמור את זה על מגנט, אחלה. אגב, יש לי כאן שני מגנטים נחמדים, אם תנחשו מאיפה זה, אתם רואים? המגנטים, הם באמת די חזקים. גנבתי מבית ספר, אבל... מאיפה זה? אני לא ידעתי, טוב, אתם לא רואים את זה. מוטות. בקיצור, זה מתוך מדפסת. הטונר שבתוך מדפסת, יש שם את המגנטים, כן. אז אם אתם הולכים לזרוק טונר, אז לפני שאתם זורקים אותו, אבל אל תעשו את זה בבית. כי ההפקה הזאת שיש בטונר, אתם לא תוכלו לשטוף אותה. אז זה מתוך מכונות צילום ומתוך טונר של מדפסת. טוב. כל החומרים בהתאם לתכונות מגנטיות שלהם מתחלקים לפרומגנטים, דיאמגנטים ופרמגנטים. זה לא בתוכנית לימודים, אני סתם שאתם תדעו. אז פרו, מישהו בכימיה, מה זה פרום? מי זוכר? מה, לא למדתם טבלה מחזורית בכיתה י' ב'? מי זוכר? מי זוכר מה זה FE, אם לא פרום? זה בטח שזה ברזל, זה ברזל, יפה מאוד. אז פרומגנטים, כן, פרומגנטים זה אלה שדמות ברזל, דמוי ברזל מבחינת תכונות המגנטיות, זאת אומרת שהם מתמגנטים ושומרים על התכונות המגנטיות. אם אתם תשימו חומר פרומגנטי על מגנט, עם הזמן הוא בעצמו יהפוך למגנט. יש, אני חושב שזה דיאמגנטים, שהם כאילו הם נדבקים למגנט, אבל הם לא מקבלים את התכונות המגנטיות שלהם. אם אתם פשוט מנתקים אותם, הם נשארים, הם לא מתמגנטים, הם לא הופכים למגנט. מדוע זה ככה? אבל אחת מהתיאוריות אומרת שבתוך כדור הארץ, הרי החלק הקשה זה רק קליפה. ומתחת לקליפה יש לנו את הלבה, או לא, מגמה, סליחה. מגמה וליבה שהם במצב נוזלי, ג'לי כזה, ואז הנוזלים האלה
הם נוזלים בטמפרטורה מאוד גבוהה, ובטמפרטורה גבוהה האטומים ניטרליים הופכים ליונים, ליונים שיש להם מטען חשמלי, ותמיד יש זרמים וזרמים וזרמים. אז בעצם אחת מהתיאוריות אומרת שהזרמים האלה שהמגמה יוצרת מתחת לקליפת כדור הארץ, זה בעצם זרמים שיוצרים שדה מגנטי, והזרמים האלה פחות או יותר קבועים. ככה נוצרו כתבים מגנטיים לכדור הארץ. אפשר להגיד שכדור הארץ בעצמו הוא מגנט ענקי. מגנט ענקי שהכתבים המגנטיים שלו הם לא בדיוק בכתבים הגיאוגרפיים, אלא קצת קרוב, 171 קילומטר, רגע, לא, כמה קילומטרים, משהו, לא כתבתי, משהו סדר גודל של 200 קילומטר מהקוטב הגיאוגרפי. ומה שעוד מאוד מעצבן, שהם נודדים, כן, הם נעים, ועכשיו אנחנו בדיוק בתקופה שהם, עכשיו בתקופה, אני לא יודע כמה, זה יכול לקחת עוד 200 שנה, עוד 1000 שנה, התקופה הזו בתקופה של אורך חיים של כדור הארץ, שהם התהפכו, שהקוטב צפוני ודרמי התהפכו. אבל מה מעניין? הקטע די מעניין. מה? אף אחד לא יודע. לא יודעים. כי אנחנו יכולים להיכנס לתוך כדור הארץ, אנחנו מגיעים מקסימום, נדמה לי, לעומק של 16 קילומטר, משהו כזה, ברוסיה שם. נכון, קולסקי פלוסטרב, חצי אי, לא יודע זה בעברית. נכון, לא הלך, הם הגיעו או 13 או 16 קילומטר עומק, וזהו. וזה הכי עמוק. ואורך העובי הקליפה זה סדר גודל ממוצע 50 קילומטר. לכן אנחנו לא יודעים מה שקורה בפנים. אנחנו יכולים לנחש, לבנות תיאוריות, אבל לראות את זה בפועל לא. אז מה שמעניין, המגנט, אמרתי שהתחילו לחקור במאה ה-13, פחות או יותר, והמגנט הראשון, השימוש הראשון במגנטים, הוא התחיל עוד בסין העתיקה, הרבה הרבה לפני. מה זה השימוש, מה השימוש הראשון במגנט? למי יש רעיון? הראשון במגנט, כן. אוף. מה הדיון טורפין? לא. משהו שקשור לים. משהו שיש לכם בפלאפון. לא. משהו שיש לכם היום בצורה דיגיטלית בטלפון. ואתם לא משתמשים בזה. מה? בדיוק, נכון. מצפן. המגנט, בעצם, מה זה מצפן? המצפן הראשון שהסינים המציאו אותו, זה הייתה חתיכת חומר מגנטי, המגנט טבעי הזה, כי אז לא ידעו ליצור מגנטים באופן מלאכותי, אז מגנט טבעי ששמו אותו על פקק שם, שהוא יכול לצוב, לקחו איזושהי צלחת עם נוזל, שמו עליו את הדבר הזה, והוא הסתובב ותמיד הצביע לצפון, זה היה מאוד מאוד שימושי, דווקא בספינות שהם הסינים שהם שטו למרחקים די גדולים וכדי לנווט בים או שבכוכבים או בשמש או בעזרת מצפן שזה היה הרבה יותר מדויק. אז אחרי ש... כן. כן, כן, גם אפשרות. אגב, נכון, תודה. אפשר ליצור תכונות מגנטיות או להרוס אותן בעזרת השפעה פיזית. כלומר, אם לקחת סתם חתיכת ברזל ולהקות אותו, או לשפשף, או קצת לשחק, להפעיל עליו איזשהו כוח פיזי, אז הוא יכול להפוך למגנט ולהפך. אם אתם לוקחים מגנט ונותנים לו מכות בפטיש, או מחממים אותו בגז למשל, אז הוא עלול לאבד את התכונות המגנטיות. אז יכול להיות גם וגם. טוב, אז מה שקרה, זה היה עוד... לפני סירה אני חושב, לא זוכר מתי המציאו את המגנט, אבל הרבה הרבה לפני המאה ה-13, ואז שהחליטו שיש בעצם למגנט שני כתבים, צפוני ודרומי, אז התחילה בעיה. במחט של מצפן, הנה, מחט של מצפן, הלבן במקרה, האדום, המחט, החלק המסומן, זה הצפון. זה המגנט הצפוני, הנה, אתה רואה, אדום, סליחה, למה הוא עושה את זה בצורה כזאת? לא, הציור הזה לא טוב.
טוב, אז אני אנסה להסביר את זה בצורה אחרת. אם יש לי מחט, דקה, אני אוריד את הרקע בווירצ'ואל בגראונד, כי אחרת אתם לא רואים את זה. דקה. נכון, הנה. למשל, העת זה, רואים, לא רואים, הנה. את זה יהיה יותר נחמד. זה המחט של מצפן. אם זה מחט של מצפן, זה הצפון, כלומר, זה מגנט. מחט של מצפן זה מגנט. אז במגנט הזה של המצפן, יש לי צפון ודרום. אם הוא מסתדר בצורה כזאת, מה זה אומר שיש לי למעלה? דרום או צפון? זה הצפון. אם הוא מסתדר בצורה כזאת, האצבע שלי זה דרום או צפון? זה צפון. דרום. כי הצפון האדום הוא נמשך לדרום, אך ורק לדרום. זאת אומרת שאם מחט מצפן מצביעה, אם המחט מצפן מצביעה לצפון גיאוגרפי, אז די שהיא תצביע לצפון גיאוגרפי, הקוטב המגנטי שנמצא בצפון גיאוגרפי, זה הקוטב הדרומי. כלומר, כדור הארץ נראה בצורה כזאת, הוא הפוך, המגנט זה כאילו מגנט הפוך. המגנט של כדור הארץ, בצפון גיאוגרפי, יש לנו קרוב אליו דרום מגנטי ולהפך. ולכן המחט של מצפן מסתדר בצורה כזאת. שוב, ההחלטה היא שרירותית, ממה זה נובע? שכבר מאות שנים השתמשו במצפן, וידעו שהמצפן, החלק הצפוני של המצפן, הוא מצביע לצפון. ואז שהבינו שהצפון ודרום נמשכים זה לזה, אז פיזיקאים ויתרו, אמרו, אוקיי, אנחנו לא נשנה עכשיו את כל המפות, ואת כל מה שיודעים בגיאוגרפיה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו פשוט נחליט שהמגנט של כדור הארץ הוא מגנט הפוך. זהו, השאלה היחידה שיכולה להיות, כן. אז זה יהיה כמו גיאוגרפי, כן, אז זה יהיה כמו גיאוגרפי. נכון, ואז כל המצפנים יצביעו בכיוון הפוך, אם זה יתהפך, וכאשר זה יתהפך. זה בעיה, נכון. וחוץ מזה, התהליך עצמו של שינוי של שדה מגנטי של כדור הארץ, הבעיה יותר משמעותית, הרבה יותר משמעותית. אתם יודעים, למשל, רגע, דוגמה, איפה נדמה לי במאדים, לא משנה. נניח, אחת מבעיות שאם רוצים לבנות איזושהי תחנה על ירח, שאנשים יעבדו שם, יהיו שם, לא יודע באיזה צורה, יש הבדל מאוד משמעותי של ירח לעומת כדור הארץ. חוץ מאטמוספירה, אין שם שדה מגנטי. אגב, כי ירח זה גוש, זה אבן. אין שם את המגמה, את החמה שיכולה כביכול, שיכולה ליצור את הזרמים לפי התיאוריה שמקובלת היום. אז השדה מגנטי יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה. אני אגיד לכם ככה, בלי שדה מגנטי לא היו חיים על פני כדור הארץ. חד משמעית. וזה אני משאיר לכם לחפש, יש מלא, לא מקרינה של השמש, אבל נכון. טוב, אם כבר. יש מה שנקרא קרינה קוסמית. היא מגיעה גם מהשמש, זה רצף של החלקיקים טעונים, יונים. יונים בכמויות גדולות שהם נעים עלולים לפגוע בכדור הארץ. ברגע שהיונים פוגעים באנרגיה גבוהה בגוף בן אדם או כל גוף חי, זה גורם לינון, זה הופך ליונים, ההתנגשות הזאת הופך את האטומים בגוף שלנו ליונים. ואז הקשרים הכימיים מפסיקים לעבוד ומשתבשים, ואז בעצם זה פוגע ב-DNA, החיים לא יכולים להתקיים. מה עושה שדה מגנטי של כדור הארץ? זה ממש ממש מגן שלנו. החלקיקים שבאים מפה, לא משנה מאיזה כיוון, שדה מגנטי מבסט אותם, הוא משנה את כיוונם, ורובם פוגעים בכדור הארץ, באזור הקוטב הצפוני. מה יש לנו משהו מיוחד בקוטב הצפוני? באזור שלה? נו? בדיוק, זוהר הצפון. זוהר הצפון,
התופעה הזאת היא נובעת מזה שהשדה מגנטי של כדור הארץ הוא משנה כיוון של הקרינה הזאת, והיונים האלה באנרגיה גבוהה פוגעים בשכבות גבוהות של האטמוספירה, והם גורמים לתופעה מרהיבה הזאת. זוהר הצפון זה הודות לשדה מגנטי של כדור הארץ. בירח זה לא יכול להיות. בכל גוף שמימי אחר שאין לו שדה מגנטי, זה לא קיים. זהו. זה בקשר, יש עוד דבר אחד. אני לא הייתי שם בזמן האחרון. כן, בגלל הקורונה לא הייתי במועדים בזמן האחרון. טוב, לא ראיתי. בינתיים, וואי, זה לא קשור לזה, אבל נזכרתי מישהו מי"א שלח לי, אם אתם ראיתם את חרב פלזמה ממלחמת הכוכבים, שאנשים עשו את זה ממש בפועל. מה? בסדר, אני אשלח. כן, משהו מאוד נחמד. טוב, ככה, שדה מגנטי של כדור הארץ הוא תלת מימדי, כפי שאתם רואים. אז כאשר אנחנו נמצאים על פני כדור הארץ, המצפן יודע לנוע רק במישור אחד, במישור אופקי. לכן, כאשר מדובר על שדה מגנטי של כדור הארץ, אנחנו מדברים אך ורק על רכיב אופקי של שדה מגנטי של כדור הארץ. כלומר, בגלל שהמצפן יודע לנוע רק במישור הזה, אז זה אופקי. אם הוא היה יכול לנוע, למשל, מצפן תלת מימד, היינו מקבלים את הכל. אז אם פשוט בשאלה, אם אתם שומעים, אם אתם רואים, כתוב לכם, הרכיב האופקי של שדה מגנטי של כדור הארץ, לא להיבהל, זה שדה מגנטי של כדור הארץ רגיל. טוב, בשלב הזה, איזה שקט. יש לי 12 אנשים. מעניין איפה עוד, 15, 18. ושלושה הלכו לטייל. מעניין מי זה הלך לטייל. טוב, אצטרך לראות את זה אחר כך. בסדר, אז אנחנו דיברנו על כיוון של שדה מגנטי שאפשר להמחיש אותו בעזרת קווי שדה מגנטי, ועכשיו גודל, כרגיל, כל וקטור יש לו גודל וכיוון. עוצמת שדה מגנטי. אז, מה זה שדה מגנטי עצמו? לא הגדרתי, אבל אתם מכירים את זה משדה חשמלי, זה איזושהי תכונה של מרחב, שבעצם פועלת, היא מתגלה בהשפעה על מגנטים, או על מגנטים או על זרמים, כי כל זרם זה גם בעצם מגנט. שדה מגנטי הוא וקטור, יש לו גודל וכיוון, יחידת מדידה של עוצמת שדה מגנטי, רגע לא כתבתי? לא, אוקיי, שדה מגנטי, אני צריך לתקן את זה, שדה מגנטי, עוצמת שדה מגנטי מסמנים באות B, כמו שעוצמת שדה חשמלי זה אות E, אז עוצמת שדה מגנטי זה אות B, יחידה של עוצמת שדה מגנטי זה טסלה, אותה טסלה שהרבה חולמים עליה, אותו ניקולה טסלה הממציא המפורסם המסתורי, ומסמנים את זה טסלה, T גדולה. לא ידוע, ויש הרבה מאוד דברים שמסביב, כלומר, אף אחד לא מבין עדיין עד הסוף מה הוא עשה ואיך הוא הגיע לזה. יכול להיות, תשמע, אתה יכול קצת לחזור בזמן, לשאול, לראיין אותו, לחזור לפה, להרוויח מיליונים, וזהו, הכל טוב. טוב, היחידות, מאיפה זה מגיע יותר מאוחר, אחרי שאנחנו נלמד את הכוח. זהו. ואנחנו מגיעים לחלק הכי, הכי, הכי מעצבן. למה זה הכי מעצבן? טוב, אני הורדתי את ה-background, מאוד חשוב. אנחנו מפסיקים לעבוד עם דו-מימדי. כל מה שאנחנו עשינו עד עכשיו, כוחות, גם בחשמל, גם במכניקה, היה ציר X, ציר Y, וזהו. במגנטיות אנחנו עוברים לתלת מימד. מוכנים?
לא. אז מי שלא מוכן, לא מוכן. יש כאן שני כיוונים חדשים. יש לנו למעלה למטה, ימינה שמאלה, ציר X, ציר Y כרגיל, ושני סימנים נוספים. זה מתוך הדף, איפה הוא? הנה. מתוך הדף או אל תוך הדף. איך אפשר לזכור את הסימנים האלה? אני מעדיף לזכור את זה כבורג. בורג, להביא בורג, אני אביא. אני לא יודע מה אתם תראו במצלמה. כן, הנה. זה בורג. אתה יכול לעשות בזה שלי. זה לא מפריע למצגת. המצגת לא מפריע. תעשה... טוב. הצלחת? טוב. עכשיו תסתכלו. מה אתם רואים בחלק האחורי של הבורג? פיליפס. זה ה-X. כלומר, אם אתם מבריגים אותו לתוך הקיר, הנה, אני לוקח את הקיר ומבריג אותו לתוך הקיר, אז מה אני רואה בצד שלי? את הפיליפס, את ה-X. כלומר, אם... כן, כן, אני מדבר על בורג רגיל, פיליפס. לא, אז זהו. אם תאר לעצמך שאתה מבריג אותו אל תוך הקיר, אז אתה רואה את, את החריצים האלה, X. ואם מישהו מבריג מצד שני, אתה רואה את הנקודה, אתה רואה את השפיץ, זה הנקודה, הנה. אז זה שפיץ שיוצא אליכם, וזה ה-X שאם אתם מבריגים את זה לתוך הקיר. ההסבר נוסף, אם זה לא לפי הבורג, לפי החץ. אם אתם יורים חץ מקשת, אז כשאתם יורים את זה, אתם רואים את המייצב הזה מאחורה, שזה פחות או יותר בצורה הזאת כמו X. ואם החץ מגיע אליכם לפנים, ככה פרו, אז מה שאתם רואים? אתם רואים את, את השפיץ. בסדר? או כך או כך. את זה אתם חייבים לזכור. X זה אל תוך הדף, ונקודה זה מתוך הדף. עד כאן? יופי. ועכשיו כיוון שדה מגנטי של טייל ישר ארוך. אני אסביר את זה. כן. כן, המצגת נמצאת בפטל. אני קצת שיניתי את הסדר, אבל זה לא משפיע, פשוט הוספתי סרטונים. המצגת הזאת היא נמצאת כרגע בפטל, במצגות מגנטיות. עכשיו תראו. הכלל הזה אפשר לעשות, להסביר בשתי דרכים. אני קורא לכלל הזה באופן רשמי, הוא נקרא כלל הבורג, אני קורא לו כלל לייק. מה הכוונה כלל לייק? אתם רואים את הסרטוט הזה? אז אם אני עושה לייק, אתם פחות דור של פייסבוק, אבל בכל מקרה, הלייקים גם באינסטגרם, אם אני עושה לייק, אז ככה, אגודל מצביע על כיוון הזרם, כמו בסרטוט, ואז ארבע אצבעות הן מצביעות על הכיוון שדה המגנטי. השדה המגנטי שנוצר סביב טייל ישר, זה טבעת כזאת. אז אם אתם עושים לייק, אם אגודל הוא בכיוון הזרם, אז ארבע אצבעות כפופות, לא ישרות, כפופות, ארבע אצבעות כפופות, מצביעות על הכיוון שדה המגנטי. שדה מגנטי יוצר כאן טבעת. בסדר? בסדר. רגע, שנייה. הנה, תסתכל. זה, אתה רואה את המצלמה? אז בסדר, מההתחלה, אתה רואה את המצלמה? רגע, הנה. אז אם זה זרם, הפקק האדום זה כלפי מעלה. אני שם לייק, אבל לייק לא סגור עד הסוף, האצבעות בצורה כזאת. אגודל בכיוון הזרם, ואז ארבע אצבעות מצביעות על כיוון השדה המגנטי. השדה המגנטי הוא יוצר טבעת סביב הטייל. הנה הדגמה, יש סרטון, הנה, לא, לפני סרטון, תמונה, הנה. זה הזרם, אני שם אגודל בכיוון הזרם, ואז, דקה, בסדר, אני אסביר את זה.
הבנת שזה טבעת, שזה נראה פחות או יותר בצורה כזאת? מעולה, מעולה, מעולה. עכשיו אני מנסה להפוך את זה לדו-מימדי. כדי להפוך את זה לדו-מימדי, אני לוקח את הטבעת הזאת וחותך אותה. חותך אותה באמצע, במישור של המסך. עכשיו תסתכל, כאן בנקודה הזאת השדה יוצא, הוא אליי, נכון? אם אני מסתכל את זה לא בתלת מימד, אלא בדו מימד. בנקודה, לא, מהצד. דקה, הבנתי, הבנתי, הבנתי. זה משהו שבאמת קשה לעשות בלי להיות בכיתה. אני אנסה לצייר. למה זה לא פועל? טוב, נניח שיש לי, יש מגנט, לא מגנט, יש זרם. זה הזרם שלי, וכיוון הזרם הוא למעלה. אני עושה כאן, שם יד, אני לא אצייר את היד, אין סיכוי, אבל אני יכול להגיד ש... איפה הפברית שלי? שהשדה המגנטי שנוצר כאן, אני יודע, אני יודע, אני יודע, תן לי שנייה, שהשדה המגנטי הוא משהו כזה בצורת טבעת מסביב. אוקיי? הלאה. עכשיו, אם יש לך גליל, בסדר? אם יש לך גליל, שנייה, איפה יש לי כאן גליל, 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 ראיתי בשייפס, הנה. אם יש גליל, ואתה חותך את הגליל, ככה שפה יהיה קו ישר. הנה. אתה חותך את הגליל ככה. מה אתה תראה? החלק החתוך. אם אתה חותך גליל בצורה כזאת, הנה נניח שהגליל נמשך שם, אתה חותך אותו ככה. איך ייראה החצי השני? טוב, אני אנסה לצייר למה אני מתכוון. בסדר? כלומר, החלק שאנחנו נראה זה רק חלק הזה. אנחנו נראה מלבן. אם אתה תחתוך חצי גליל, אתה תראה מלבן. כאן, אני חותך את זה בדיוק בצורה כזאת. במישור הדף. אז אם שדה מגנטי הוא בכיוון הזה, בכיוון הזה, אם אני מסתכל בנקודה הזאת, זה יהיה אליי, לפה. ממשיך. זה הכיוון, זה הכיוון. אני מזכיר שזה תמיד לפי המשיק. בנקודה הזאת זה יהיה ממני. אז זה יהיה מתוך הדף, אני אראה כאן נקודה, וזה יהיה אל תוך הדף, אני אראה כאן X. אם אני אסתכל את זה במצגת, רגע איפה זה היה, הנה, במצגת זה המצב. אם זה יוצא אליי בדו מימד, זה ככה, אם זה ממני אל תוך הדף, זה בצורה כזאת, be in, be out. כלומר, שלושת המצבים האלה הם מתארים בדיוק אותו מצב. שדה מגנטי, רק שזה בדו מימד וזה בתלת מימד. כאשר בפתרון, מה? עכשיו בסדר? כן. בהחלט. נכון, בואו נראה. את זה אנחנו עכשיו טיפ טיפה נתרגל. למשל, יש לי דבר כזה, יש לי זרם שכיוונו ימינה. אז אני טוען שבנקודה הזאת, בנקודה הזאת, השדה הוא X, ובנקודה הזאת השדה הוא גם X. אוקיי? ואנחנו מגיעים ל... אני מתייחס לשניהם. ואז אנחנו מגיעים שוב לסקר, האם אתם מסכימים את זה? האם הסרטוט הזה נכון, שהשדה מגנטי זה הטייל, זה הזרם בו, זה שדה מגנטי בנקודה אחת, וזה שדה מגנטי בנקודה שנייה, הכיוונים, גם למעלה גם למטה, יש לי X.
יפה. אז אתה לוקח, את הלייט, ואתה מכוון, את האגודל בכיוון הזרם. אצלי זה ימינה, אני לא יודע באיזה צד אתם רואים את זה. אז מלמעלה אני מקבל שאצבעות יוצאות אליי. זאת אומרת, נקודה, יפה. ומלמטה, מלמטה זה יהיה X ומלמעלה, יפה. כלומר, המצב הנכון הוא חייב להיות כזה. מה לא הבנת? כיוונים? מה זה אומר? כיוון שדה מגנטי. אם אני אצייר את זה בתלת מימד, זה ייראה משהו כזה. השדה מגנטי הוא ייראה כמו טבעת כזאת דמיונית מסביב לטייל. רק שאם אני מצייר את זה בדו מימד, אז אני יכול להגיד שכאן השדה יוצא מתוך הדף אליי, וכאן הוא נכנס אל תוך הדף ממני פנימה. שנייה, אני אראה את הסרטון, יכול להיות שזה יהיה יותר מובן, יש סרטון שממחיש את זה. דקה, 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 דקה. תן לי בבקשה עוד שנייה, הנה את זה. בסדר? אלה טבעות בעצם, זה שדה מגנטי. אם זרם כאן בשאלה הזאת הוא מכוון כלפי מעלה, אז אני לוקח את הלייק שלי, מראה אגודל, מכוון אגודל כלפי מעלה, ואז סיבוב של ארבע אצבעות הוא מצביע על כיוון של שדה מגנטי. אם אני רוצה לדעת מהו כיוון השדה המגנטי, מהו כיוון השדה המגנטי, למשל בצד שמאל מהטייל. בצד שמאל, דקה, הוא יסיים, הנה, זה כיוון השדה המגנטי. אם אני עוצר אותו כביכול בנקודה הזאת, כיוון שדה מגנטי הוא במשיק לטבעת. בנקודה הזאת, מה זה משיק לטבעת? אליי. אז כאן תהיה נקודה. כאן, בנקודה הזאת, מה זה משיק לטבעת? לשם, פנימה. אז כאן זה יהיה X. פה נקודה, פה X. לא, זהו, אז זה רק יד ימין. את חייבת לעשות את זה ממש כמו לייק, רק עם יד ימין. למי שאין יד, אז הוא עושה את זה עם בורג. תסתכלו, הכי פשוט שיש. הכלל הזה אמרתי שהוא נקרא כלל בורג, אני לא יכול להדגים את זה. אני כן יכול להדגים את זה. חכו שנייה, כמה זמן יש לי? 7 דקות, משהו כזה. חכו. טוב, עכשיו אני אתחיל עם דברים לא חינוכים. הדברים לא חינוכים, כולם יודעים מה זה, נכון? כולם יודעים מה זה. כן, עכשיו תראה. כשאתה פותח בקבוק יין, איך אתה מסובב את זה? ככה. לא, בכיוון השעון, ככה. כן, ימינה, עם כיוון השעון. נכון, יפה. עכשיו תסתכלו. אם אני לוקח, יש לי כאן זרם. זה הזרם שלי, עדיין למעלה. ואני מבריג את זה לשם, בכיוון הזרם. הפתחן חייב לנוע בכיוון הזרם. אז כדי להגיע לכיוון הזרם, אני חייב לסובב אותו בצורה כזאת. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים כאן ב-I. טוב, מה שאנחנו רואים כאן. אם אני מבריק פתחן ככה שהוא נע בכיוון הזרם, אז הסיבוב שלו הוא מצביע על כיוון השדה המגנטי. אולי עם פתחן הזה זה יהיה יותר נחמד.
אם אני מסובב אותו, רגע, לא, זה לא יהיה יותר נחמד, או שכן יהיה יותר נחמד, לא, לא רואים את זה. אם אני מסובב, אם אני מסובב אותו בצורה כזאת, אז הוא עולה למעלה. הבורק נכנס. אם אני מסובב אותו בצורה כזאת, הוא יוצא, וזה לא מעניין אותי. מעניין אותי רק שהוא נכנס. למי שאין במקרה לידו פתחן, הוא לוקח כל דבר שמתברג. הכל דבר שמתברג זה יכול להיות עת. אני לוקח עת ואומר, פותח אותו ואומר, כדי לסגור, הנה, עת, כרגע הוא פתוח, נכון? בכיוון הזה. כדי לסגור אותו, אני מסובב אותו ככה. אם אני מסובב אותו ככה, אז העת מתקדם לשם. אז אם עת מתקדם בכיוון הזרם, אז הכיוון הסיבוב הזה, זה כיוון השדה המגנטי. כלומר, אתם יכולים להשתמש או בלייק או בהברגה כלשהי. אין לכם עת, תעשו בקבוק. ההברגה של בקבוק זה בדיוק אותו דבר. אתם מחזיקים את הפקק, לוקחים בקבוק, מסובבים אותו בצורה כזאת, ואז הוא עולה, מתברג לתוך הפקק. אז הכיוון הזה, זה יהיה כיוון של השדה המגנטי. כן. אליפסה זה בתלת מימד. זה כאילו שאני מסתכל, זה הזרם, ואני מסתכל מנקודה הזאת בערך, נקודת מבט שלי. זה מהצד, למשל, אם זה זרם, אני מסתכל מפה, מהצד. לא בזווית, מהצד ממש. נכון. בואו נראה, יש סך הכל ארבעה מצבים. מצב אחד, אם זרם לפה, אז מלמעלה זה נקודה ומלמטה זה X. זה בסדר? מובן? או שעדיין לא? אני אעשה ארבע מצבים, אני אעשה את כל ארבע המצבים האלה, ואז תגידו אם זה מובן או לא מובן. זה מהצד, זה בדו מימד. זה דו מימדי. X ונקודה זה בדו מימדי, ואנחנו נעשה הכל בדו מימד בלבד. כמו שאני אמרתי תמיד בכוחות, אל תעשו את זה בתלת מימד כי אתם לא תצאו מזה, תעשו את זה גם רק בדו מימד. אז יש לי אפשרות אחת, אפשרות שנייה שהזרם הוא לכיוון הזה, אפשרות שלישית שהזרם הוא למעלה, ואפשרות רביעית שהזרם הוא למטה. בכל אחד מהמצבים, כן, בכל אחד מהמצבים אני רוצה לדעת מהו כיוון השדה המגנטי. אני כרגע פה, כאשר זרם ימינה. אם זרם ימינה, זה הטוש שלי, אתם רואים את זה ימינה או שמאלה? כן, אני רואה את זה שמאלה. טוב, אז אני אראה לפי זה. זה כיוון הזרם. אני שם יד ימין כפופה, ככה שהגודל הוא בכיוון הזרם. אם הגודל בכיוון הזרם, אז מלמעלה אני מקבל שזה יוצא אליי, כלומר, אם זה יוצא אליי, איך אני מסמן את זה? נקודה, יפה. ואם זה ממני פנימה, אז זה X. בגלל שהמצלמה שלי כנראה עובדת במירור, לא שמתי לב כי אצלי זה הפוך, בואו ננסה להסתכל על הסרטוט הזה. אז תנסו להציב יד ימין כך שהגודל יצביע על כיוון, על כיוון הזרם. שהגודל יצביע שמאלה, אצלי זה שמאלה. אוקיי, אז תגידו לי לפי סרטוט הזה, מי למעלה, זה X או נקודה? דעות אחרות? הסרטוט הזה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אז מלמעלה X? יפה. אם מלמעלה X, אז מלמטה באופן אוטומטי נקודה. או שתמשיכו. אתם עושים את זה אם מלמעלה זה X, מלמטה זה נקודה ולהפך. סרטוט שלוש. בצד שמאל, כאן, נקודה, יפה, ואז בצד שני, X. פה, בצד שמאל, X, ובצד ימין, נקודה. בבקשה, איזה? 1, 2, 3, 4.
אחרון, אגודל בכיוון הזרם, כלומר אגודל למטה, ככה, אגודל למטה, אז בצד ימין האצבעות מצביעות אליך, אז זה נקודה, ובצד שמאל האצבעות מצביעות אל תוך הלוח, אל תוך המסך, אז זה X.